שאם הממשלה, הכנסת היו יושבים בעירום, המצב במדינה היה נראה אחרת, אחרת, אחרת לגמרי. אנשים היו חיים יותר בשלום עם עצמם, יותר בנינוחות, פחות באגרסיות. אני אדי זיידן, בן 33, מתל אביב, אני נטוריסט, מהמילה nature, טבע, פעיל בתחום הזה, במטרה להעביר את זה לאנשים, לכמה שיותר אנשים, את הדבר המופלא הזה של העירום. אני מעירבת על אור, אני מאמינה בעירום כדרך חיים, ואני גם אומנית עירום שמצלמת את עצמי. דבר שאני הכי אוהב לעשות בעירום, ולמעשה כל דבר, לאכול, למשל, לשבת במחשב, בקיץ נגיד חם, למה להיות עם בגדים בבית? העירום הוא ברירת המחדל הטבעית שלי, אני לא רואה בזה משהו מיוחד. אני חושב שהתחברתי לזה בצורה כל כך עמוקה, כי אני באמת רואה את הסגולות של העירום. כמה היום הכל הוא בגדים ומותגים ומחירים ודימוי עצמי של נשים בגיל מאוד צעיר. הכלי הזה של העירום פותר את כל הדברים האלה. קיבלתי המון מסרים, מסרים חברתיים לגבי איך גוף צריך לראות, איך גוף נשי צריך לראות. אני התחלתי לעשות דיאטות, מרוב דיאטות רק השמנתי והשמנתי, סניתי את הגוף שלי, הייתה לי הפרעת אכילה קשה במשך הרבה שנים. ולפני 10 שנים בערך התחלתי לצלם את עצמי, ואז התחלתי להסתכל על התמונות. התחלתי להגיד, רגע, יש בזה בעצם משהו יפה, יש בזה משהו מעניין. פתאום אני אוהבת את הפסים האלה של הצמיגים, של השומנים, הצלולית, של הישבן. הפעם הראשונה שהתפשטתי הייתה אמת כאן, במפגש. באתי עם בת זוג והרגשתי מאוד בטבעי להתפשט, ובאמת יש בזה הרבה ריפוי. קבלה עצמית, קבלה של אחרים. אני כבר כמה שנים יוצר מרחבים של עירום, שאין בהם שום אקט מיני, פשוט לוקחים פעילות שאנחנו עושים ביום-יום, אם זה לראות סרט, או אם זה קריוקי, או אם זה מעגל שירה, או כל דבר אחר, פשוט עם אופציה להיות בלי בגדים. אנשים יכולים לחשוב שזה קצת קריפי, קצת סליזי, כל הנושא הזה, אבל זה הרבה הרבה יותר עמוק מזה. אספר לך למשל על אירועים נטוריסטיים שהייתי בהם. עומדים שני גברים ליד השולחן ולוקחים לעצמם את האוכל, ואני רואה את הביצים ככה מטלטלות בין הרגליים, וזה כזה הכי טבעי בעולם, אין בזה שום דבר מיני, אני לא מרגישה באותה רגע שבא לי עליהם, אני לא מרגישה שהם משדרים לי משהו מיני, אני כל מרגיש כאילו כזה. עירום? מקושר אוטומטית למיניות, ומתוך כך מקושר אוטומטית לפורנוגרפיה. שבעצם אלה שלושה דברים שונים. עירום הוא קודם כל ילדי, הרבה לפני שהוא מיני. עירום זה משהו ילדי. אני חושב שהעירום בעייתי בישראל, כי יש במדינה חלק שמושפע מהדת. למעשה, העירום הוא לא חוקי בציבור. השוטר ייתן לי דוח על התערטלות בציבור. ואם אני לא אתלבש, אולי הוא יעצור אותי. לכן זה חייב לעשות בצד במחתרת, כן? אם אני רוצה פשוט להיות בחופש שלי, בטבע שלי, על חוף הים, אני צריכה למצוא לעצמי איזושהי נקודה ממש ממש קטנה שבה לכאורה אפשר להיות. וגם יש אנשים שיעברו בו ויחשבו שזה הזמנה. הזמנה לעמוד ולתצפת עליי, הזמנה להעיר לי הערות. זה לא פשוט להיות פשוט. אם הייתי ראש ממשלת ישראל, הייתי כן יוצר אופציה למרחבים, לפארקים אולי שהעירום בהם הוא אפשרי, או לחופים מוכרזים, המציל, כמו שצריך, מסודרים. לוואי ונגיע לשם, מתי שם. האשכים המיטלטלים, בטח לא תכניסו את זה.